מדברים על יחסי דתיים וחילוניים, אנחנו עדים לאחרונה על בתי מדרש וישיבות חילוניות. יצאנו לבקר במקום מיוחד במינו, קפה מדרש קוראים לזה. גיל ליכטנפלד ביקר שם, שתה קפה וגם למד קצת יהדות. בואו נראה. הרשו לנו להמליץ לכם על בר קפה חדש. ברוכים הבאים לקפה מדרש. הוא פועל זה שנתיים בלב צומת סגולה בפתח תקווה. התפריט עשיר כמובן כשר, ומדי ערב בשעה 9 בדיוק מוגשת המנה העיקרית. שלום, ערב טוב לכולם, קפה מדרש, הבילוי האולטימטיבי, אין לכם מה לחפש במקום אחר. משנה, פרקי אבות, המשנה נכתבה לפני כ-2200 שנה, ומלבד החוכמה הגדולה התמונה בה, היא מדברת אל כל אחד ואחד, הוא ירגיש שהדברים פשוט נכתבו לו. הרב בנימין שחר, ההוגה והרוח החיה במקום, הוא אב לשמונה שספג במשך שנים תורה בישיבת חברון הירושלמית. את המודל הזה קיבלתי בישיבה של אנשים מבחינה תורנית ברמה גבוהה מאוד, שלמדו תורה והרביצו תורה לאלפים ואולי למאות אלפים, כתבו ספרים, אבל עם כל זאת תמיד עם גישה מאוד מאוד אוהדת, גם כן לקרב אנשים רבים שאולי לא קיבלו את זה בבית, גם כן לחשוב עליהם ולהעניק להם. אך גם הרב בנימין לא חלם שישב מדי ערב בבית קפה מודרני ויעסוק במפגש העולמות בין דתיים לחילונים. זה בעצם דרישה שהגיעה מהקהל. הקהל חילוני, צעיר, משכיל, שבעצם הם אמרו שאנחנו יוצאים לבלות. והם אמרו, האם אפשר לשלב גם סוג של בילוי, ועם כל זה להעמיס לתוכו גם כן תוכן רוחני.